מספר רב של פעמים בעונה שעברה במדי ביתר ירושלים. הנה הביטה של פאר, והנה השאר! שאר שחתום עליו א' י' צדיק י' ק' זוהר. בואו נראה, איציק זוהר לא מסתכל לעבר השאר, העיניים על הכדור, והכדור ברשת. יופי, יופי, איציק זוהר. זוהר כבש בכל אחד משלושת המשחקים האחרונים שלו נגד הפועל פתח תקווה, פעם אחת במדי מכבי תל אביב, פעמיים בעונה שעברה במדי ביתר ירושלים. הוא כובש מול הפועל פתח תקווה גם היום במשחק הבכורה שלו במדי מכבי חיפה. שאנו מרים את הכדור, שירזי בא אליו, בשער עצמי! מכבי חיפה כנראה בכל זאת תנצח את המשחק הזה. 2-1 בדקה ה-89, נוגע בכדור ומכניע את רז. כשאין שכל צריך הרבה הרבה מזל, וזה הסיפור של מכבי חיפה היום.